דברי אלוהים חיים. מוריי ורבותיי, כל מי שמעיין ברמב"ם, כל מי שמעיין אפילו הלכה אחת, בעיון אמיתי, בעמל וביגיעה, מיד הוא אומר זה דברי אלוקים חיים. זה לא כוח אנוש, אין בכוח אדם לכתוב בכזה דיוק עד פחות מחוט השערה את כל התורה כולה, קודשים וטהרות, נגעים, קורבנות, בית הבחירה, הלכות מלכים וכל ההלכות בלי יוצא מן הכלל. היום הגדול הזה, היום הקדוש הזה, יום ההילולה של האדם הגדול בענקים, כבוד קדושת האדמו"ר מלובביץ', זכותו יגן עליכם ועלינו ועל כל ישראל. ביום הגדול הזה מסיימים פעם 40 את ספר הרמב"ם עליו השלום. כבוד קדושת האדמו"ר, שהיה שולט בכל מחמני תורה, היה גדול בכל מקצועות התורה, ליטרז דעה נסלה, כל מעיינות התורה היו פתוחים וגלויים לפניו, והוא בחר ביד החזקה להרמב"ם שבו ילמדו יום יום, ומאז הוא עשה אוזניים להרמב"ם. היו מעיינים ברמב"ם, היו לומדים זער שם, זער שם, הלכה אחת כאן, הלכה אחת שם, לפי העניין ולפי הצורך. כבוד קדושת האדמו"ר עשה אוזניים להרמב"ם, הוא בתקנה שתיקן ללמוד את הרמב"ם יום יום, עשה שכל העולם, אלפים ורבבות, לא רק חסידי חב"ד, זה כבר התפשט, זה כבר נעשה נחלת כלל ישראל, כולם לומדים הרמב"ם, וזו זכות גדולה, כי אין לנו ספר הלכה. השולחן ערוך, אנחנו פוסקים כמוהו, ידוע שהוא כותב רק על חלק מההלכות, אורח חיים, יורה דעה, אבן העזר, חושן משפט, עדיין זה חלק קטן מכל התורה כולה. וגם החלק הזה שכתוב בשולחן ערוך, לכל הפחות 90% כמעט הם לשונותיו הקדושים של הרמב"ם. כי גם כשבא מרן הבית יוסף לחבר שולחן ערוך, בדק ובדק וידע שאין לשון מדויקת שיכולה לכתוב את ההלכה בצורה המדויקת ביותר כמו הרמב"ם, ועל כן הלך אחרי לא רק הפסק שלו, אלא אחרי הלשון שלו, כי לשונו לשון הזהב, כמו שכתבו הראשונים. וכשלומדים רמב"ם, לומדים את כל התורה כולה. אין פרץ ואין יוצאת מן הכלל של התורה. כל ההלכות, כל מה שכתוב בתלמודים, בבלי וירושלמי, מדרשים ובספר הזוהר הקדוש, וכל מה שאמרו חז"ל, הכל באשר לכל כתוב ברמב"ם. ואם היום הגדול הזה מסיימים את המחזור 40 פעמים של סיום הרמב"ם, הרי זה יום גדול וקדוש לפני הקדוש ברוך הוא. מוריי ורבותיי, לא פלא ולא סוד הוא שאנחנו נמצאים במצב קשה. מידת הדין מתוחה רחמנא ליצלן. ראינו מה שהיה בליל ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, ליל ל"ג בעומר, הלילה הגדול והנפלא הזה, במקום של רבי שמעון בר יוחאי, בחצות הלילה, היה אסון נורא, אסון של 45 נשמות. הגמרא אומרת בחולין צדיק ב'
שיש 45 צדיקים שמקיימים את העולם כולו, ונלקחו מאיתנו 45 צדיקים מיוחדים, נקיים, טהורים. זה ודאי מראה שמידת הדין מתוחה. ואחרי כן עוד אסונות ומלחמה, וכל זה אחרי 1.5 שנה של מגפה נוראה שעשתה שמות בכל העולם. מה התשובה שאנחנו יכולים לתת? הנביא ישעיהו אומר, על מי תוכו עוד תוסיפו שרה, כל ראש לחולי וכל לבב דווי. אומר האלשיך הקדוש, מה זה על מי תוכו עוד תוסיפו שרה? אומר השם הוא רחום וחנון, טוב ומיטיב, הוא לא מכה באכזריות חלילה. ואם עם כל זאת הוא מכה, ואם עם כל זאת באים אסונות כאלה, זה רק כדי לעורר אותנו, לחפש ולפשפש במעשינו, לראות על מה אנחנו צריכים לתקן. אבל אם אומרים זה מקרה, כך זה קורה, זה נקרא עוד תוסיפו שרה. אדם מקבל מכה בראשו ואומר כל ראש לחולי, כך טבעו של הראש שלפעמים הוא חולה. ואם לקה בליבו, אומר כל לבב דווי, זה נקרא מוסיף שרה. גם הרמב"ם בהלכות תענית כותב מפורש, כשבאה צרה חייבים כל אחד לחפש ולבדוק במעשיו. כותב הרמב"ם לשון מיוחד, ולא יהיה אכזרי לתלות במקרה הזמן. הרמב"ם פוסק שאדם שאומר מקרה הוא, כך זה קורה, זה אכזרי. על מי הוא אכזרי? הוא אכזרי לעצמו, אכזרי למשפחתו, אכזרי לעם ישראל, אכזרי לעולם כולו, רחמנא ליצלן. אנחנו לא נהיה אכזרים חס ושלום, אנחנו לא נגיד שלא חטאנו, אנחנו נחיים דברי הנביא, נחפשה דרכנו ונחקורה. באחד הדברים הגדולים שאנחנו צריכים לחפש, כל עם ישראל, זה איך להוציא את המחלוקת, איך למעט בשנאת חינם. השנאה הזאת שהחריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו והגליתנו מארצנו, ומאז אנחנו בחושך הגדול של הגלות הנוראה. הלילה הזה כולו מר ורע, כל הלילה של הגלות המתארך הזה. אני היום זכיתי להיות על יד הציון, ועשינו הקפה והתפללנו תפילת הרשש, ואחר כך צעקתי בכאב, אמרתי לאדמו"ר שכבוד קדושתו נלחם כל ימיו כדי להביא משיח לישראל. אני לא יודע אם היה בעולם אדם שנלחם מלחמה של ממש בכל הדרכים, לחזק, לקרב, להרבות תורה, להרבות מצוות, בכל דרך אפשרית כדי לקרב את ביאת המשיח. ואי אפשר לומר שהוא לא בא. וודאי אנחנו נמצאים בתהליך, והתהליך הולך ומתעלה, אבל אין לנו כוח עוד לסבול. עד מתי השם? ואנחנו מבקשים ביום הזה, שהוא יום הדילה של האדמו"ר, יום ההילולה שלו, שלא ישקוט ולא ינוח, ימשיך במלחמתו הגדולה ויעמוד לפני כיסא הכבוד ויזעק את זעקתם של כל עם ישראל, לומר שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיחנו, יזרז את גאולתנו ופדות נפשנו, לפני שחס ושלום לא יישאר עוד כוח לעמוד ולבקש. עדיין אנחנו יכולים לצעוק, ואנחנו צועקים ממעמקי ליבנו שהקדוש ברוך הוא יאמר די וישלח רוח טהרה, רוח קדושה על עם ישראל, שנטהר ונתקדש בקדושה של מעלה, שנטהר את הלבבות
נרבה באהבת איש את רעהו, נרחיק כל שנאה וכל קנאה וכל תחרות שאינה לשם שמיים, ונרבה אהבת חינם, ובעזרת השם יתברך עין בעין נחיה ונראה בביאת משיחנו בהתגלות גמורה במהרה במהרה בימינו, אמן ואמן.